בסופו של תהליך, אני מבטיח לך, אם יהיה לך, תראי, תביני משהו, אני חייב להסביר לך משהו. כשאנחנו רואים סרט ומפרשים אותו, יש מבנה לוגי, שלפי המבנה הלוגי הזה, יוצא הפירוש של הסרטים. עכשיו, את צריכה, את אומרת, איך אני אבין את זה לבד? איך אני יכולה לראות סרט ולהבין לבד? איך אני אחשוב על זה, נכון? פה כתוב לך איך. אני מדבר על הצינות, לא צריך לך. אם יהיה לך את החשיבה שכתובה פה, יהיה דרך אגב, יש פרק ספציפי על סרטים מצוירים. כן, בוא נראה איפה זה כתוב. לא, גם על זה עשיתי. יש גם על זה, יש גם על זה. בוא נראה איפה זה כתוב. על אתם מצוירים או כלל? הנה, בחלק שני בעמוד 182, סרטים מצוירים ומדע בדיוני. המחויב הוא אפשרי, זה מסביר מה טוב בסרטים מצוירים. לא, לא, סרטים מצוירים ספציפי, במדע בדיוני. אבל בעיקרון, אם יהיה לך את צורת החשיבה שיש פה, זה נותן לבן אדם להבין את המבנה של העולם, את ההיררכיה, את הקשר שבין תהליכים. ואז כשאת רואה תהליך של משהו שקורה, את עכשיו מבינה מה הוא משקף, מה המשמעות שלו, מה הוא מבטא, ואיך זה קשור לאלוהים, ואיך זה קשור אליו, את כל הדברים בעולם. כל העולם. הבנו? כן. ובנימה אופטימית זו, עד צאת השבת, אתם מסיימים את הספר 3 פעמים לפחות.